מה קורה חברים שלי? הכל בסדר חברים שלי, הגעתם לערוץ ולאור. הערוץ הכי מצוין. אני כאן בעוד בלוג מיוחד. אני רוצה קצת לאתגר אתכם היום. אנחנו נעשה לכם קצת תרגילים בבלוג הבא. אז אומנם זה בלוג חדש, אז אני אצלם לכם קצת. תראו, רוצה קצת כוח בשביל משקולת. זה קניתי במסטוק, זה עולה איזה 20 שקלים בערך, 5. ויש לי אותו כבר איזה 10 שנים, המשקולת הזה. אז יאללה, בואו נתחיל. תעשו כזה, תרימו מהסדר. אני אומר ככה, את המשקולת לזה. 4, 5, 6, 10 חזרות, 7, 8, 9, 10, דפתית מזוודה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, נחליף יד. 7, 8, 9, 10. נסובב את זה מעל הראש. היום הבלוג הוא קצת תרגילי כושר, תנער לכם. עכשיו אני רוצה להראות לכם. אנחנו נעשה עכשיו אתגר. שבו אני מקפיץ הכדור בישיר. מצליח, הצלחתי. לא הצלחתי, העונש זה לקבל. אתם רואים את הדבר הזה? העונש שלי זה לשים את זה על הראש. מדהים. בואו נתחיל. אנחנו רוצים שקט כי יש פה אנשים ישנים. ולניסיון אחרון. לא הצלחתי כמעט, אז אני מפסיד, ובתוך העונש הבטחתי לכם. ועכשיו אני רוצה לראות לכם משהו מגניב שבא, אני מתחפש בפורים, לא בזיכרון. רגע, שנייה, כי נתכם, אל תדברו. אני נתכם, אני מדבר לכם מקום. בשום מקום אני לא בורח לכם. תראו למה אני מתחפש בפורים. למה התחפשתי? התחפשתי בעצם לפירה. בואו אנחנו ניקח את זה. נשים את זה ככה. ככה. עכשיו כמו שאתם יודעים, התחפשתי לפיראט, אז אני אכתוב את זה לפיראט. זה אחלה, זה התחפושת שלי לפורים. אם גם לכם יש רעיונות איזה תחפושות מיוחדות שנתחפש בפורים, רשמו לנו כאן
בתגובות. אני רוצה להגיד תודה רבה למי בחר לנו את הרעיון התחפושת הזה, ובתחפושת מושלמת. זהו חברים שלי, עוד ולוג הסתיים, מקווה שנהנתם, כי אני מאוד מאוד מאוד. תודה רבה שנרשמו כמנויים, אפילו את הפעמון וכתבו לי בתגובות, כי אני הכל קורא. וניפגש בבלוג הבא. יאללה ביי, היום היה בלוג אתגר כושר בתחפושת של פורים. אתגר פה קצת בקדוש, אנחנו נקרא לזה מין אתגרים של אתגרים מיוחדים מראה תחפושת. זה השם שאני נותן לבלוג. ניפגש בבלוג הבא. יאללה ביי. תודה רבה לכם. אוהב אתכם. נתראות בבלוג הבא.